פרק ג' תפילה להבקוק הנביא על שגיונות. אדוני, שמעתי שמעך יראתי, אדוני פעולך בקרב שנים חייהו, בקרב שנים תודיע, ברוגז רחם תזכור. אלוה מתימן יבוא, וקדוש מהר פרן סלע, כיסה שמים הודו, ותהילתו מלאה הארץ. ונוגח כאור תהיה, קרניים מידו לו, ושם חביון עוזו. לפניו ילך דבר, ויצא רשף לרגליו. עמד וימודד ארץ, ראה ויתר גויים, ויתפוצצו הררי עד, שחו גבעות עולם, הליכות עולם לו. תחת אבן ראיתי אוהלי חושן, ירגזון יריעות ארץ מדיין. הבנהרים חרה אדוני, אם בנהרים אפיך, אם בים עברתך, כי תרכב על סוסיך, מרכבותיך ישועה. עריה תעור קשתך, שבועות מטות עומר סלע, נהרות תבקע ארץ. ראוך יחילו הרים, זרם מים עבר, נתן תהום קולו, רום ידהו נשא. שמש ירח עמד זבולה, לאור חיציך יהלכו, לנוגה ברק חניתך. בזעם תצעד ארץ, באף תדוש גויים, יצאת לישע עמך, לישע את משיחך. מחצת ראש מבית רשע, ערות יסוד עד צוואר סלע. נקבת במטב ראש פרזב, יסערו להפיצני, עליצותם כמו לאכול עני במסתר. דרכת בים סוסיך, חומר מים רבים, שמעתי ותרגז בטני, לכל צללו שפתי, יבוא רקב בעצמי, ותחתי ארגז, אשר אנוח ליום צרה, לעלות לעם יגודנו. כי תאנה לא תפרח, ואין יבול בגפנים, כי חש מעשה זית, ושדמות לא עשה אוכל, גזר ממכלה צאן, ואין בקר ברפתים. ואני באדוני אעלוזה, אגילה באלוהי ישעי. אלוהים אדוני חילי, וישם רגלי כאיילות, ועל במותי ידריכני, למנצח בנגינותי.